שלום חברים, לאחרונה יש לי כל מיני שאלות לגבי טוב ורע בעולם. למה יש רע בעולם? מה, זה נובע מזה שאנחנו לא הבנו משהו, לא תפסנו מה צריך להיות פה? אולי אנחנו צריכים לתקן את הרוע בעולם. והשאלה שלי היום, למה יש חיות טורפות בעולם? אוכלות, בנויות לאכול בשר. מה זה נותן לבורים? מה הקטע? אז מסתבר שככל שיש יותר אפשרויות שמתממשות בעולם, שהן מתקיימות, אז הבורים הם מפותחים יותר. אתה אומר, וואו, איזה יצירה מורכבת הבורים עשו. הם ממש מפותחים מחשבתית. למה? כי יש הרבה אפשרויות שמתקיימות. הכי הרבה אפשרויות שמסתדרות ביחד ולא מתנגשות אחד בשני. לכן הוא קבע חוק שיאפשר את זה. אוקיי? שיהיה את כל האפשרויות, כמה שיותר אפשרויות. מה החוק? בכל כלל יש יוצא מן הכלל. ואז יש כלל. כל החיות עשויות מבשר, הכלל הזה אומר לא נכון לאכול בשר של חיות. לא נכון לאכול בשר, אוקיי? ואז זה אומר, אני רוצה לעשות עכשיו שבכלל הזה לא נכון לאכול בשר, יהיה יוצא מן הכלל. אני רוצה לעשות סוג של תולדה, היא גם כן נולדת, אבל אין בעיה לאכול אותה כי היא לא חיה, היא גוש בשר. הדבר הזה נקרא נפל, יש כל מיני סוגים של נפלים, יש נפל שזה תינוק, שהוא לא מספיק מפותח והוא נפל לפני הזמן, לא על נפל כזה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על נפל שהוא מראש יודעים מה לעשות, על מנת שמראש לא יתפתח יצור חי. מה מתפתח שם? גוש בשר. אוקיי? מראש אין לזה פוטנציאל להיות יצור חי. ואז, באופן הזה, אין רצח. החיה שתאכל את הבשר הזה בלי לבשל אותו, היא נועדה לאכול בשר, הבשר הזה מתאים לה ואין בו רצח, ואז נפתרו הבעיות. גם יש פה אפשרות נוספת, בכל כלל יש יוצא מן הכלל, וגם אין פה רצח. עכשיו רק צריך לעסוק בסרטונים הבאים בתיאוריות מה שווה לנסות על מנת ליזום לידה של נפלים בעולם. אנחנו נצטרך מלא חיות שמביאים נפלים כל יום, חיה אחרת מולידה נפלים כדי לתת לחיות הטורפות לאכול. אז עד כאן היום חברים, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים בתקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין לכם. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם בערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.